אקשן. דוקטור, מה אני עושה? תראי כמה כלים, אני צריך לשטוף את הידיים. קשה. יאללה, איזה כיף זה. וואי. עוד קצת. וואי, איזה ידיים נקיות יש לי עכשיו. טורבורד, my beer. דוקטור, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה? בוא רגע, בירה? מה זה? אין בירה? איפה הבירה נעלמה? שני, איפה הבירה? אבל רגע הייתה פה בירה. דוקטור, מה אני עושה?